Perek Kaf He. Adonai Elohai, Ata Aromimcha Ode Shimcha, Ki Asita Pele, Etzot Merachok Emuna Omen, Ki Samta Meir Lagal, Kirya Vetzura Lemapela, Armon Zarim Meir Leolam Lo Yibane, Alken Yichabeducha Am Az, Kiryat Goyim Aritzim Yiraucha, Ki Hayita Maoz Ladal, מעוז לאביון בצר לו, מחסה מזרם צל מחורב, כי רוח עריצים כזרם קיר, כחורב בציון שאון זרים תכניע, חורב בצל אב זמיר עריצים יענה. ועשה אדוני צבאות לכל העמים בהר הזה, משתי שמנים, משתי שמרים, שמנים ממוחיים, שמרים מזוקקים, ובילע בהר הזה פני הלות, הלות על כל העמים, והמסכה הנסוכה על כל הגויים. בילע המוות לנצח, ומחה אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ, כי אדוני דיבר. ואמר ביום ההוא, הנה אלוהינו זה כיווינו לו ויושיענו, זה אדוני קיווינו לו נגילה ונשמחה בשועתו. כי תנוח יד אדוני בהר הזה, ונדוש מואב תחתיו כהידוש מתבן במו מדמנה, ופרס ידיו בקרבו כאשר יפרס השוחה לשחות, והשפיל גאוותו עם עורבות ידיו, ומבצר משגב חומותיך השח השפיל הגיע לארץ עד עפר.